בוקר טוב לכולם. לי קוראים שי אפרתי. אני ברקע שלי אני רופא. ההתמחויות שלי זה פנימית, נפרולוגיה. אני מנהל את הלחץ ומנהל מחקר ופיתוח של אסף הרופא. אני אוהב הרבה מאוד פיזיולוגיה, ואתם בטח שימו לב לזה במהלך ההרצאה, אז אני אדבר בעיקר על פיזיולוגיה, ואז נבין לאן הפיזיולוגיה הזאת אפשר לקחת אותה. למי שלא יודע, בשנה הבאה אנחנו בונים תא לחץ חדש. כשאנחנו בונים את התא לחץ החדש, המבנה יהיה בכניסה, ועשינו שני קומות. הקומה הראשונה זה באמת התא לחץ, הקומה השנייה נהיה בית ספר לפיזיותרפיה. שתבינו כמה אנחנו רואים את הדבר הזה חשוב, וכמה הדבר הזה, כפי שאנחנו מסתכלים עליו, ותכף תבינו גם מההרצאה, נראה לי קשור אחד לשני. אנחנו במגבלות הכוח, אנחנו יכולים לשנות מטאבוליזם, יכולים להשפיע על עצם, יכולים להשפיע על שריר, אבל אנחנו לא יכולים להפעיל אותם. החלק של ההפעלה ושל הבנייה הנוספת, זה חלק שצריך לבוא בכם. אז אני אתחיל לדבר על התא לחץ. כשאנחנו מסתכלים על תא לחץ, יש לנו שתי אינדיקציות עיקריות לשימוש. באחת אנחנו משתמשים בלחץ לטיפול, ובשנייה אנחנו משתמשים בחמצן. השימוש שלנו בלחץ זה בעיקר במצבים אקוטיים, ואנחנו נדבר על זה פחות היום. מצבים אקוטיים זה לדוגמה מישהו שיש לו מחלת דקומפרסיה, שזה תאונת צלילה. מישהו עולה מהר מדי מלמטה למעלה, יש בועיות שמצטברות, יש חסימה. אותו דבר, תסחיפי אוויר מסיבות שונות, ואז אנחנו פשוט מעלים לחץ, מקטינים את הבועית, ובצורה כזאת פותרים את הבעיה. אבל לא זה מה שנתרכז. מה שאנחנו נתרכז היום זה בחלק של החמצן. ובהתייחסות שלנו לחמצן... מה זה? אז בהתייחסות שלנו לחמצן, אנחנו מתייחסים לחמצן כאל תרופה. מבחינתי זה לא משנה אם אני נותן כרגע חמצן, או אם אני נותן אקמול, או אם אני נותן ציטוטוקסיקה. כמו כל דבר, יהיה מינון שיהיה מינון יעיל, יהיה מינון שיהיה לא יעיל בגלל שהוא יהיה נמוך מדי, ויהיה מינון שיהיה מינון טוקסי. רק מה? כשאנחנו מדברים על חמצן, אנחנו מדברים על גז. ומכיוון שזה גז, הדרך שלנו להעלות מינון זה באמצעות לחץ. ופה אנחנו משתמכים על שני חוקים בסיסיים, אוקיי? תורידו לכם את הקונספט הזה מהראש שהלחץ מבחוץ משפיע על החולה. הלחץ שאתם מפעילים עם הידיים משפיע, אבל בחלק הזה של התא לחץ אנחנו משתמשים בלחץ כדי לתת יותר חמצן. אם יש לנו גז, מולקולות של גז נמצאות כל הזמן בתנועה חופשית, יש מרווח גדול בין המולקולות. אם אנחנו דוחסים יותר מולקולות ליחידת נפח, הם יותר פעמים ידפקו לנו על הדופן. והביטוי של זה יהיה לחץ. ולכן כשאנחנו רואים אנחנו מעלים לחץ, למעשה אלינו את כמות המולקולות שיש לנו ביחידת נפח. יותר מולקולות יעברו לריאות, יותר יעברו לדם, ומשם לשאר הרקמות בגוף. זה דבר אחד. הדבר השני מתבסס על חוק שנקרא חוק הנרי. מה אומר החוק הזה? החוק הזה אומר שככל שאנחנו מעלים את הלחץ של הגז, במקרה שלנו חמצן, אנחנו לא מעלים רק את מספר המולקולות, אנחנו מעלים גם את המסיסות שלהם. אני אסביר. היה לנו סופה מאוד קשה השבוע שעבר, נכון? אז תחשבו שיש פה איזה תווך מימי, והגשם יורד ברד, יורד ברד מאוד חזק, אוקיי? מה הסיכוי שהברד יחדור לנו תווך מימי וישאר בפנים? הוא יותר גבוה, נכון? כי זה יורד בלחץ יותר גבוה. אותו דבר, תדמיינו את המולקולות של החמצן פה למעלה, אנחנו מעלים את הלחץ, יותר מולקולות ידפקו וייכנסו פנימה. זאת אומרת, בסופו של דבר יותר מולקולות יישארו מסיסות בדם. ואז בצורה כזאת אנחנו מעלים גם כן את כמות החמצן שאנחנו יכולים להעביר בדרך שאנחנו מעבירים בגוף דברים, שזה דרך הפלזמה, דרך מחזור הדם. דוגמה קלאסית לזה אני אתן לכם. אתם בטח שמעתם על חבר'ה שעושים צלילות חופשיות. אז שמעתם, אני אספר לכם, מה זה צלילה חופשית? אתה עוצר נשימה, יש גם את הדולק פנימי, אבל יש גם חבר'ה שעושים את זה בשביל ספורט, אוקיי?
אתה עוצר נשימה, יורד לעומק, הולך חזרה. לפני 8 חודשים בערך נשבע לשים בארץ. אוקיי, נותנו את ככה עם הראש. אתה יודע מה המרחק שהוא הצליח לחיות, מה העומק? 108 מטר. נכון, מעל 100 מטר. עכשיו, זה בלתי נתפס, נכון? 100 מטר. עכשיו, זה עצירת נשימות, הם עוצרים נשימה למעל 5 דקות. עוצרים נשימה ל-6, 7, 8 דקות. שזה מדהים. רגע, אבל אל תעזרו לי עם קולות רקע. למה זה מדהים? כי אנחנו יודעים שאם לבן אדם יש לדוגמה קרדיאק ארסט, אחרי דקה יש לו נזק מוחי. לעומת זאת, החבר'ה האלה עוצרים נשימה למעל 5 דקות, 6, 7, 8 דקות, 12 דקות, צי עולמי. זה בלתי נתפס. עכשיו מה? הם יכולים לעשות את זה? אני כששמעתי את זה אמרתי לא יכול להיות. כשאני אומר לא יכול להיות, מה זה לא יכול להיות? בוא נבדוק. אז החבר'ה האלה באים אלינו, אנחנו בודקים אותם בתא לחץ, את הפיזיולוגיה, זה מדהים, זה מדהים. זאת אומרת, אתה רואה את החבר'ה האלה יושבים, הם עושים לך סוג של מדיטציה. מה זה מדיטציה? הם שולטים על כל הדברים בגוף. זאת אומרת, הם מעלים לדוגמה את הלחץ דם הסיסטולי למעל 200, מורידים את הדיאסטולי, מורידים את הדופק ל-30, עושים וזוקונסטריקציה פריפרית, מעלים את כמות החמצן שיש להם בתחול ומורידים את זה בזמן הצלילה, דברים שהם בלתי נתפסים, לי לפחות, אוקיי? נבחי נשימה אני בודק להם, בודק להם את הנפח המקסימלי, ואז אומרים לי, אין בעיה, אני יכול להגדיל לך עוד, אין סיכוי שתגדיל לי עוד. ואז הם בולעים אוויר, מוסיפים לי עוד 2 ליטר לריאות, זה מדהים, זה בלתי נתפס. אבל מה מעניין? אנחנו עושים להם עצירת נשימה בחוץ, באוויר החופשי, ואנחנו עושים להם עצירת נשימה בתוך התא, כשאנחנו מעלים את הלחץ. ואנחנו בודקים להם חמצון ברקמות. עכשיו, כשאנחנו עושים להם עצירת נשימה בחוץ, כמובן שהחמצון יורד עם הזמן. אבל כשאנחנו בודקים להם, כשאנחנו מעלים לחץ, החמצון בפריפריה, לא רק שהוא לא יורד, הוא עולה. למה? בגלל חוק הנרי, המסיסות עולה. אוקיי? אותו חמצן שהיה לו בריאות, המסיסות היא יותר גדולה ויותר מגיע לפריפריה, ואז זה פרדוקס. עכשיו, מה קורה עם החבר'ה האלה הרבה פעמים? כשהם צוללים, הם יכולים לעצור נשימה ליותר זמן מאשר שהם בחוץ. עכשיו, קורה להם דבר גם מאוד מעניין, כשהם עולים חזרה למעלה, הרבה פעמים כשהם מגיעים לאזור פני המים ומאבדים הכרה, בגלל זה קושרים אותם. למה הוא מאבד הכרה? כי כשהוא עלה חזרה והוריד את הלחץ, אז המסיסות של החמצן יורדת, ואז באמת יש לו היפוקסיה ברקמה. המזל הוא שהוא עושה את זה למעלה. המסיסות היא בדם, בדם. בריאות זה עובר בדיפוזיה לדם, אבל המסיסות היא בדם, אוקיי? אז זה חוק הנרי, וחשוב מאוד להבין את זה שעצם עליית הלחץ מעלה לנו את המסיסות של החמצן. אז עוד פעם, הקונספט הוא חמצן, חמצן כתרופה. לא יכולים לתת כדורי חמצן, נכון? או ספרי של חמצן, למרות שיש כאלה בארצות הברית, מוכרים ספריים של חמצן לשיפור אור הפנים. אוקיי, אז זה נמכר. זאת אומרת, נשים מסוגלות לעשות דברים מדהימים בשביל לשפר את אור הפנים, אז גם את זה הן מסוגלות לקנות. תסתכלו כאן, מה קורה. כשאנחנו מדברים על זה שאנחנו נמצאים באוויר חדר, נושמים 1 אטמוספירות, יש לנו בדם האורכי 100 מילימטר כספית, סדר גודל של 100 מילימטר כספית של חמצן. אותנו לא מעניין מה יש בדם, מעניין מה בסופו של דבר מגיע לרקמה. אנחנו לא מטפלים בדם. וברקמה אנחנו סביב 50 מילימטר כספית. כשאנחנו נותנים לבן אדם 100% חמצן עדיין בגובה פני הים, אז יעלה לו בדם ל-650, וברקמה הוא יגיע ל-100-300. אבל כשאנחנו נכנסים לסביבה היפרברית, אנחנו מדברים על זה שאנחנו מגיעים לסדר גודל של 2,000 מילימטר כספית בדם. אנחנו יכולים לעלות גם מעבר לזה, אבל זה בדרך כלל הדברים שאנחנו מטפלים. וברקמה אנחנו עולים לאזור של 500,000. אוקיי? עד כאן אנחנו ביחד. זה הטיפול, הטיפול הוא חמצן. כשאנחנו מדברים על זה, אז צריך גם להיזכר בדברים בסיסיים, פיזיולוגיה בסיסית. אין לכם דוגמה. זה ניסוי שנעשה על ידי בוארמה. שימו לב לשנה, 1960. אוקיי? בוארמה היה כירורג שב-1960 אמר, רגע, בשביל מה אנחנו צריכים את הכדורי הדם האדומות? מה הן קיימות? מה הוא עשה? הוא לקח גיניפיקס, הוריד את הכדורי הדם האדומות, השאיר אותם רק עם פלזמה. קרה דבר מדהים. יודעים מה קרה? הם מתו. מדהים.
אחרי זה הוא לקח גיני פיגס אחרים, הוריד להם את הכדוריות דם אדומות, והכניס אותם לתא לחץ, נתן להם שתי אטמוספירות, 100% חמצן, וקרה דבר מדהים, הם המשיכו לחיות. ואז הוא קרא למאמר שלו, החיים בלי דם. זה שם מדהים, הלוואי והיה לי זכות פעם לכתוב מאמר כזה, החיים בלי יד, החיים בלי רגל, אוקיי? או החיים בלי לב, מה, תחשבו, זה מדהים, אוקיי? ואז, מה קורה? איך זה יכול להיות? מה קורה בסביבה היפרברית? מה שאתם רואים פה זה עקומת סטורציה של חמצן, מתוך המאמר שלו. אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בסביבה נורמוברית, רוב החמצן בדם נמצא כשהוא קשור להמוגלובין, ורק חלק קטן מהמולקולות של החמצן מסתובבות לנו חופשיות בדם. מה עובר בדיפוזיה לרקמה? רק מה שנמצא חופשי בדם. מה שקשור להמוגלובין לא משפיע על מפל הדיפוזיה. ולכן הוא לא משפיע על המרחק דיפוזיה וכמה חמצן בסופו של דבר יהיה ברמת המיטוכונדריה. פשוט יוצא, זה ספר. זאת אומרת, יוצא אחד, נופל. זה כמו, יכול להסתכל על זה כמו מסעית של חיילים מאחורה, אוקיי? יש כמה שהולכים בפרונט ועושים את הלחימה, אחד נפל, אתה מוריד אחד מהמסעית עכשיו שיחליף אותו. אבל תכלס החזית שלך שכרגע נלחמת, רק מה שמומס. רק מה שמומס. כי אנחנו נמצאים בסביבה היפרברית, הכמות חמצן שמומס לנו בדם מספיק לנו לקיום של הרקמה. אנחנו לא צריכים את מה שקשור להמוגלובין. אוקיי? תכף נבין איך אנחנו נצלים את זה. פה אתם יכולים לראות דוגמה. אוקיי? זה הכדוריות דם האדומות. מה שאתם רואים פה זה בסביבה היפרברית. אתם יכולים לראות שיש הרבה יותר מולקולות של חמצן חופשיות. זה מה שעובר בדיפוזיה לרקמה. אם דיברנו קודם שיש לנו סדר גודל של 100 מילימטר כספית בדם, כשאנחנו מסתכלים על רמת המיטוכונדריה, אנחנו מדברים על רמות של בודדות, של בין 1 לבין 5 לבין 7 מילימטר כספית של חמצן, שבסופו של דבר נמצא במיטוכונדריה. המיטוכונדריה, זה המקום שבשורה התחתונה מתבצע שם המטאבוליזם. הדרך שלנו להעלות את המרחק דיפוזיה, או כמה חמצן יהיה במיטוכונדריה, זה אך ורק על ידי העלאת החמצן החופשי. וזה הטיפול. אם הבנו את זה, אז אנחנו יכולים להמשיך הלאה. כן. יש לי איזו שאלה. כן. אני זוכרת שאמרו שכשאנחנו, יש שריפה ויש אשן. רגע, רגע. נגיע, פרה פרה. בסוף גם יהיה זמן לשאלות אחרות. רק אם זה קשור למשהו שהסברתי. קשור, כי אתה אמרת שאנחנו לא צריכים את החמצן של ההמוגלובין. מה שאמרו אז, שאנחנו מחלקים בגלל שבעצם לא... אני אחדד את זה. אנחנו חייבים את החמצן שיש בהמוגלובין. אוקיי? כי אנחנו חיים לא בשתי אטמוספירות, אנחנו חיים באחד אטמוספירות. אנחנו חייבים את זה. למה? כי כל פעם שחמצן אחד, מולקולה אחת עברה לרקמה, צריך להחליף אותה. עכשיו, מאיפה את מחליפה אותה? מהמסעית, מההמוגלובין. לא רואה את חמצן אחר, כרגע מחליף. אחרת, את תגמרי את זה טיק-טק. אז את צריכה תמיד את ההחלפה. אז זה הספר שלך, אוקיי? אז את חייבת את זה. אם אין לך את הספרים האלה, את מהר מאוד עושה בפלישה. נשארת בלי כלום. אוקיי? הנה דוגמאות, שתבינו על מה מדובר. יש לנו פה... יש לנו פה... שכחת את התיק שלך, היא לקחה לך אותו. יש לנו פה דוגמה, תסתכלו, זה כלי דם פתוח, יש לנו את הכדוריות דם האדומות שעוברות, אוקיי? לעומת זאת, המחלה הכי נפוצה של העולם המערבי, מה היא? הרשת עורקים, אטרוסקלרוזיס, מה קורה בתהליך הזה? אנחנו מקבלים מצירות של כלי דם. לא משנה מה האיבר שבא אחרי זה, זה יכול להיות לב, זה יכול להיות רגל, זה יכול להיות שריר, זה יכול להיות מוח. בשורה התחתונה, אין מעבר. הכדוריות דם האדומות, כפי שאתם רואים פה, לא יכולות לעבור. יש לנו חמצן חופשי. החמצן החופשי שמומס בפלזמה יכול לעבור, רק שבתנאים כאלה הוא מינימלי. גם מבחינת כוח דיפוזיה פה, שיעבור, הוא מינימלי. איך נשפר את זה? נעלה את כמות המולקולות חמצן החופשיות, כמו פה. אנחנו מכניסים את הבן אדם לסביבה היפרברית. אתם יכולים לראות שכרגע יש הרבה יותר מולקולות חופשיות. גם איפה שלא עוברות כדוריות, עוברות מולקולות של חמצן. עכשיו, מעבר לזה אפילו, כיוון שפה אנחנו מעלים את הריכוז בצורה משמעותית, זה יכול לעבור גם בדיפוזיה. והחמצן הזה שמגיע לרקמה,
הוא זה שיכול לעורר את כל התהליכי ריפוי של הרקמה. כל תהליך ריפוי ברקמה הוא תהליך שהוא דורש אנרגיה. אם לא תהיה אנרגיה, לא יהיה ריפוי. חלק מהדברים זה אנגיוגנזיס, ייצור של כלי דם חדשים. הגוף יודע לעשות דבר מדהים, הוא יודע לייצר כלי דם חדשים, זה בלתי נתפס, אתם חושבים על זה, זה מדהים. זאת אומרת, יש כלי דם חסומים, הגוף מייצר חדש. רק מה? כדי לייצר את זה, הוא צריך אנרגיה. זה כמו הסיפור על היהודי, שמגיע יום יום לכותל, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, תן לי לזכות בפייס, תן לי לזכות בפייס, יום יום. אתה עורר, שש בבוקר, במקום הדס, הולך לכותל, מתפלל. היהודי כבר בן 75, הקדוש ברוך הוא אומר למלאך גבריאל, תן לו. תראה איזה דבקות במשימה, איזה זה, תן לו, אני מת לתת לו רק שיקנה כרטיס. אוקיי? אותו דבר פה. הגוף יודע לעשות דבר מדהים, הוא יודע לייצר כלי דם חדשים. רק מה? כדי לייצר אותם הוא צריך אנרגיה. ואם אין את האנרגיה הוא לא ייצר, זה מין מעגל לאימה כזה. אז זה מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט נותנים את האנרגיה לעודד את התהליכי ריפוי. זה את הלחץ, ככה זה נראה, אחרי זה אתם תוכלו לבוא לראות אותו, זה נראה כמו מטוס או חללית או איך שאתם רוצים לקרוא לזה. זה נראה ככה בפנים, אנשים יושבים, אנחנו לא מעלים חמצן בכל את הלחץ, אלא אנחנו נותנים את החמצן רק במסכה, זאת אומרת אנחנו מעלים את הלחץ בתוך התא ואת החמצן במסכה. הרבה פעמים אומרים לי, רגע אנשים, אז תיתן רק מסכה, שמה אתה צריך את כל התא? אבל לחטוף, יש כזה בלונה פארק, אתם מכירים בלונה פארק, כזה שאתה בא ונותן אגרוף והוא בודד לך את העוצמה של האגרוף שזה, ניסיתם פעם? אז לחטוף אגרוף של שתי אטמוספרות בפנים זה לא נעים. זאת אומרת, אף אחד פה לא מסוגל להגיע לשתי אטמוספרות, וגם לא ל-0.5 אטמוספרות בעוצמה של המכן. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מעלים את הלחץ בכל הסביבה. מעלים את הלחץ בסביבה, ועד שאנחנו נמצאים בלחץ שהוא שתי אטמוספרות שווה בהכל, רק אז אפשר לתת את החמצן. למה אנחנו לא ממלאים את כל התא בחמצן? כי מספיק שמישהו, לא בגלל, לא בגלל זה, מספיק שמישהו יבוא ויעשה איזו תנועה כזאת ברגל, וכל ראשון עולה באוויר. אוקיי? אוזניים צריך פמפם, כמו צלילה. בזמן שאנחנו מעלים את הלחץ, צריך פמפם. את מחייכת כי לא הצלחת לצלול בטח. אוקיי. אז זה בדרך כלל לא בא... לא ניסיתי. בדרך כלל לא בא היה יותר מידה גדולה. יש דרכים לפתור את זה. אפשר לעשות כפתורים. אם צריך. ואז פתיר. ככה זה נראה. זה המערכת בקרה. כל מה שקורה בפנים, אתם צריכים לעזור לי לא לדבר. כל דבר שקורה בפנים, גזים, לחצים, אז אנחנו שולטים על הכל, זה כיף לא נורמלי למי שאוהב פיזיולוגיה, במיוחד במקרים מסובכים. יש לנו תא שהוא גם מונופלס, שפה נכנס בן אדם אחד בפנים, פה בניגוד לתא הגדול זה מלא בחמצן. אוקיי, זה מלא בחמצן, ואז חבר'ה שלא יכולים לשים מסכה יכולים להיכנס לפה. והרבה פעמים גם חבר'ה צעירים שאין להם כוח לעלות עם כולם לפמפם כמו שהצחק, שיכול להיות להם בעיה בפמפום, אז נכנסים לפה ואז מעלים להם את הלחץ מהר, הם שוכבים, יושנים שם ויוצאים החוצה. זה גם נקרא אפקטיבי? לא, חמצן לא עובר בדיפוזיה דרך האור, נקודה. אין כזה דבר, אין כזה דבר, אני אדגיש את זה שוב, אין כזה דבר. יש מקומות, אני יודע מאיפה זה בא, יש מקומות ששמים לאנשים שקיות חמצן, על הרגליים ועל זה, זה גורניש. שמים שקית על הרגל באזור של הפצע וממלאים אותה בחמצן. אומרים, אני אתן חמצן היפרברי. אז זה לא. חמצן לא עובר בדיפוזיה. זה יכול לטפל לך בחיידקים אנאירובים, אבל זה לא יעבור בדיפוזיה משם. כדי להבין יותר טוב את הפיזיולוגיה, אז נדבר איתכם על דבר טריוויאלי שאנחנו רואים אותו בחוץ, ואחרי זה נלך לאינדיקציות אחרות. והדבר הטריוויאלי זה פצע בחולה סקרת. אוקיי, הבעיה היא נפוצה, מכה עולמית, לא מכה ישראלית, מכה עולמית. אנחנו מאבדים הרבה מאוד רגליים כתוצאה מהדבר הזה. ומה עומד בבסיס? תכלס, בסקרת הבעיה שלנו זה לא הסוכר. הבעיה שלנו זה מה נגרם כתוצאה מהסוכר הגבוה. ומה שנגרם כתוצאה מהסוכר הגבוה זה התהליך הזה של הטרשת עורקים. וזה קורה בכל המקומות בגוף. אם זה בלב זה התקף לב, אם זה במוח זה אירוע מוחי, ואם זה ברגל זה פצע סכרתי שלא נרפא.
אז ברמת הטריוויה, אם אין לנו חימצון ברקמה, לא יהיו תהליכי ריפוי. איך אנחנו נשפר את זה? נשפר את החימצון לרקמה. אם הבעיה שלנו היא בכלי דם גדול, בפמור, אוקיי? למטה יותר בפופליטה, אז בזה אנחנו מצוינים. זאת אומרת, אנחנו יכולים להיכנס פנימה, לשים סטנטים, לעשות מעקפים, אנחנו פותרים את זה מצוין. באינסטלציה מקרו, אנחנו אלופים. איפה הבעיה האמיתית? כשזה קורה לנו בכלי דם הקטנים. שם אנחנו לא יודעים לעשות מעקפים. והדרך היחידה שלנו, כרגע, לשפר את החמצון לפצע, יכולה להיות רק על ידי זה. ונכניס אותו לתוך התא לחץ ונעלה את הכמות חמצן שיכול לעבור בדיפוזיה ואת כמות החמצן המומס בדם. עכשיו, החמצן עושה כמה דברים גם מעבר למה שדיברנו כרגע, ודבר נוסף זה שהוא יכול לעודד לנו את התגובה של מערכת החיסון ויכול לעודד לנו פעילות אנטי-בקטריאלית. בגדול, רוב החיידקים שמתיישבים באזור הזה אוהבים סביבה איסכמי, נכון? למה? כי המקום הוא איסכמי. אם היו אוהבים חמצן, הם לא היו מתיישבים ברגל, היו מתיישבים בריאות, נכון? לא היו מתיישבים דווקא במקום הזה. יש לנו בעיה בהספקת חמצן שם. ואכן, כשאנחנו נותנים חמצן, איך שאנחנו נותנים אותו, אנחנו רואים שאנחנו מורידים את היכולת של החיידקים שם לעבוד. אם על אפקט ישיר על החיידקים, ואם זה בדרך עקיפה, על ידי זה שיש יותר חמצן כרגע, בפולימורפונוקלארים, ואז הם יכולים להרוג יותר טוב את החיידקים. זה דוגמה לסטאף ארוס, שלוקחים תרבויות תרביות של סטאף ארוס, שמים אותם בתרבית, מעלים את כמות החמצן, אנחנו רואים שהיכולת שלנו להרוג את החיידק הרבה יותר טובה בסביבה עם חמצן גבוה. הדבר הנוסף זה הטריוויה. מה אנחנו צריכים לריפוי פצע, מה אנחנו צריכים לריפוי שריר, מה אנחנו צריכים לריפוי עצם? אנחנו צריכים פרוליפרציה של פיברובלסטים, של קולגן, פעילות אוסטאובלסטית, נכון? אנחנו צריכים אנגיוגנזיס כדי שמתישהו הבעיה הראשונית תסתיים. כל הדברים האלה דורשים אנרגיה. מה זה דורשים אנרגיה? דורשים חמצן. וברמת הטריוויה, ברגע שאנחנו נותנים חמצן, אנחנו מאפשרים אותה. לא ניתן חמצן, לא יותר. איך אנחנו יכולים להעריך את זה? מאוד פשוט, יש לנו מכשיר שכשתהיו בתא לחץ תראו אותו, הוא נקרא טרנסקוטניאוס PO2 מוניטור. אנחנו בודקים את החמצן באזור הבעייתי, באזור של הפצע. למה? כי לא מעניין אותי כמה יש בדם, מעניין אותי כמה בסופו של דבר מגיע לרקמה. ואז אנחנו לוקחים אלקטרודה כזאת, אנחנו שמים אותה על האזור של הפצע, היא מחממת קצת את האזור והחמצן עובר בדיפוזיה. בצורה כזאת אנחנו יודעים כמה חמצן יש ברקמה. אם נבדוק והחמצון תקין, אז על הכיפה. אפשר לעשות חבישות, אפשר להרים את הרגל, אפשר כל מיני דברים כאלה, והפצע ירפא. אבל אם יש לנו היפוקסיה, מעבר לרף מסוים, לא יהיה ריפוי, לא משנה מה נעשה. כי אין את האנרגיה הבסיסית שדרושה לתהליך הריפוי. זה דוגמה למה קורה. אנחנו לוקחים את החבר'ה האלה עם ההיפוקסיה, מה אנחנו עושים היום? מגיע מישהו, אנחנו בודקים לו את החמצון ברקמה. אם יש לו מתחת לערך מסוים, שבמקרה שלנו זה 40 מילימטר כספית ברקמה, אנחנו רואים, או, יש פה היפוקסיה. בואו נבדוק אם נשפר אותה. מכניסים אותו לתא לחץ ובודקים בכמה העלינו לו את החמצון, בכמה שיפרנו את החמצון ברקמה. ופה אנחנו בודקים בכמה אנחנו משפרים את החמצון ברקמה, ובודקים את זה ביחס לתהליך, זה כשל של טיפול. ואנחנו רואים שאם אנחנו בתוך התא לחץ מצליחים להעלות לו את החמצון של הרקמה מעל 200 מילימטר כספי, יש לו מעל 80% סיכוי לריפוי של הפצע. אם לא נעשה את זה בחולים האלה, לא יהיה ריפוי. בסדר? לא משנה איזה חבישה, לא יהיה ריפוי. זה אנשים שילכו בסופו של דבר לאמפוטציה. אלה הערכים. התקין ברקמה זה מעל 70, אם יש מתחת ל-40, אז יש בעיה, אם יש מתחת ל-30, קוראים לזה איסכמיה קריטית של הגפיים, הפצע בטוח לא ירפא, ואז אנחנו בודקים בפנים, אם זה מעל 200, אנחנו מכניסים אותו לטיפול. אתם בעצם מעלים לו יותר מאשר ברקמה רגילה. בטח. כן, תכף נדבר גם למה. אוקיי? אנחנו מעלים לו הרבה יותר,
כי אנחנו לא משאירים אותו גם בפנים. יש חשיבות לגודל הפצע? או שאתה רק מסתכל עליו? גודל הפצע זה זמן, זמן של ריקוד. זה פצע קטן, צריך להחזר. כי עיקרון לא מעניין אותי הזה, מעניין אותי לדעת, ברגע שמישהו בא אלינו, מעניין אותי לדעת האם אני יכול לשפר לו את הריקוד. וזה לפי ה... אם אני אשפר לו את החמצון הרקמתי, כן או לא. אז זה ברמת הטריוויה. אבל במהלך... בתיאוריה, אם... כאילו הייתי יכולה להשאיר לו את התא הלחץ של המקום, 100 מילימטר כספי היה מספיק. 70. אם היית יכולה לשפר את זה, את מעלה מעל 70, זה נורמה. אוקיי. וזה בומבה. בגלל שבעצם נוכל לתת לו איזה בוסטר בזמן נתון. אנחנו משחקים, בדיוק, אנחנו משחקים בין הטוקסיות לבין היעילות. אם אנחנו ניקח בן אדם, תקשיבו, זו שאלה מצוינת. ‫כוונתי להגיע אליו בהמשך, ‫אבל נגיע אליה עכשיו, אוקיי? ‫אם אנחנו לוקחים בן אדם, ‫זו שאלה, ‫למה אתה לא מטפל קונטיניוס ‫בלחץ נמוך? ‫דוגמה קלאסית לזה, ‫אפשר להוריד את החבר'ה לים המלח. ‫רק להוריד אותם עוד קצת למטה, ‫לתחתית של ים המלח, כן? ‫אז אתה מעלה את הלחץ, ‫אתה מעלה את כמות החמצן ‫שיש להם ברקמה. ‫אתם יודעים מה הלחץ בים המלח? 1.08, אבל יש עבודות מאוד יפות שעשו בין ירושלים, שזה נמצא 800 מעל פני הים, שיש לך קצת מתחת לאטמוספירה, לבין ים המלח, ולקחו אנשים עם כל מיני מחלות כרוניות, עם מספיקת לב, עם איסכמיה לבבית, עם מחלות ריאתיות, עם הרבה מאוד דברים אחרים, ואז אתה מוריד אותם לים המלח, ומה אתה עושה? אתה מעלה להם קצת את כמות החמצן, אבל אתה מעלה להם לאורך זמן. ‫ואז אתה רואה שהפיזיולוגיה משתנה, ‫יש להם שיפור פונקציונלי, ‫תפקוד ריאות, לב, יכולת מאמץ, ‫כל מיני דברים כאלה, ‫שזה מאוד מעניין. ‫יש טענה שמה שעוזר לחולה פסוריאזיס, ‫לדוגמה, זה לא הקרינה, ‫אלא עצם זה שהם נמצאים ‫בסביבה כזאת שהיא היפרברית לאורך זמן. ‫פנו אליי לעשות מחקר, לחולה פסוריאזיס, כדי שהחבר'ה מגרמניה, במקום שיבואו לים המלח, הרבה יותר זול, וחוסה בגרמניה. כן, לא, בגרמניה הם יכולים להפעיל את זה לבד, אבל אין לנו פשוט יכולת כרגע לעשות את המחקר הזה, מתי שהוא נעשה את זה. אז התשובה הזאת היא, כן, אז אנחנו נותנים אחד. אבל יש דבר נוסף, תכף אני אגיע אלייך, שמרו את השאלות, כי אחרת אני לא אגמור. יש דבר נוסף, יש קבוצה עכשיו בארצות הברית שעושה עבודות נפלאות על התא לחץ. הם באו ואמרו, רגע, לא יכול להיות, הרי כשאנחנו מעלים חמצן, אנחנו מעלים את זה בכל הגוף. אנחנו משנים את המטאבוליזם ואת הסביבה בהרבה מאוד מרקמות בגוף. יש פה דברים שהסריחו להם. אמרו, זה נראה לנו, יש פה משהו מעבר לחמצן. ומה היום מאוד איני? תאי אב, תאי גזע. Omnipotent stem cell, מה שנקרא. אוקיי? אמרו, רגע, אולי זה משפיע לנו גם ברמת העצם. ויש עבודות יפהפיות של החבר'ה האלה שבאו אלינו לארץ לפני איזה חודש וחצי, באו לביקור, כשנעשה דברים ביחד. הם בדקו מה קורה כשאתה לוקח בן אדם, מכניס אותו לתא לחץ, והם הראו שיש עלייה בסטם סלס, בתאי האב במחזור הדם. זאת אומרת, השחרור של תאי אב ממחזור הדם עולה בצורה דרמטית. למה זה חשוב? היום אתם כל הזמן שומעים שעושים תאי אב כאלה, אחרים, להזריק לאנשים, לשיקום רקמות, עירור רקמות, כל מיני דברים כאלה. ופה אתם רואים שיטה שסך הכל אתה מעלה את החמצון של העצם ומשתחרר יותר, וזה זמן טיפולים בתא לחץ. התאים האלה, מה שיפה בהם, הם יכולים להתמיין להרבה מאוד דברים. כמו עובר, אתם יודעים, אנחנו בסופו של דבר, המקור שלנו זה מיטה אחד, שהוא יתמיין לכל הדברים האחרים. אז פה לוקחים איזשהו תא שיש לו יכולת כזה, ואז זה מגיע לאזור של הפצע, וזה יכול להתמיין לאנדוטל, לפיברובלסטים, להרבה מאוד דברים כאלה מיוחדים, וזה משפר בצורה משמעותית את היכולת ריפוי רקמה, מה גם שאתה נותן את החמצן ברקמה שמאפשר להם לעשות את הפעולה שהם צריכים. אז זה כיוון מאוד מעניין. יש יתרון מאוד גדול לדבר הזה, כי זה לא כמו שאנחנו נותנים סטימולנטים אחרים, פה זה מעלה רק את התאי אב. לא ייכנס כאן לסיבוכים של זה. תסתכלו פה דוגמה, כן. לגבי הסביבה ההיפרברית ומגיבי המלח, כן. לגבי בריאים, כן. מבין שהמרכיב הריאתי בדרך כלל לא אמור להיות מרכיב מקביל, אתה בכל זאת יכול להיות שזה יכול לשפר ביצועי ספורטיבי למשל? כן, חד משמעית כן.
בגלל זה גם ספורטאים, אחד מהדרכים שלהם לעשות, להעלות את היכולת הגופנית, זה או שהם עולים לפני שהם בתחרות, עולים לגובה, נכון? למה הם עולים לגובה? כי אז אחרי זה יש לך דאונגרייד, אתה משפר את הפיזיולוגיה שלך בסביבה יותר נמוכה. אבל אם המרכיב הריאטי הוא יחסית זניח בהגבלה של המקסימום פונקציונלי בפעילות ספורטיבית, לכאורה זה לא אמור לשפר, אלא אם כן יש לך בעיה נשימתית. לא, אתה מעלה, תראה, היכולת האירובית שלך מותנית בסופו של דבר, לא משנה איך שאתה נראה מבחינת שריר, מותנית בסופו של דבר ביכולת המיטוכונדריה שלך לייצר אנרגיה לאורך זמן. והדבר הזה עובר אדפטציה, זאת אומרת, אם אתה נמצא בסביבה היפוקסית, אז המיטוכונדריות שלך הסתגלו, ומה הגוף עושה? אם אתה לוקח פעילות גופנית פרופר, סליחה על החריגה, אני חושב שזה מעניין אתכם. כן, אתה לוקח בן אדם שעושה פעילות גופנית, בזמן הפעילות גופנית, אתה רק הורס, אתה לא בונה, נכון? עכשיו, מה הפואנטה היא? תעשה את זה לאורך זמן, זאת אומרת, אתה בא פעם אחת, עושה פעילות גופנית, הגוף שלך אומר, וואלה, האיטיות הזה עכשיו הורס לי עכשיו תאים, אני לא אשקיע בבנייה. אבל אם אתה עושה לו את זה, ראשון, שלישי, חמישי ושבת, הוא אומר, רגע, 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 אני שווה לי להשקיע אנרגיה, למה הסביבה השתנתה, והמטרה שלי לשרוד. ואז הוא מתחיל לבנות, נכון? אז שריר שהיה, רק עכשיו עובר היפרטרופיה, הוא מתכונן, אוגר יותר לגליקוגן, המיטוכונדריות התפקוד שלהם מסתתר, הוא מתכונן לשעת צרה, שהוא יודע שהיא תבוא, אוקיי? אותו דבר פה. אז אם אתה לוקח אותו לסביבה שהיא בעייתית, נגיד עלית בגובה, אוקיי? הגוף יעבור אדפטציה, בשעה הראשונה הוא לא יעשה כלום, כן? הוא יגיד אידיוט, בוא נראה אם הוא לא חוזר חזרה. אבל אם האידיוט הזה ממשיך, הוא אומר, אוקיי, הוא אידיוט, אבל אני רוצה לשרוד. ואז הוא יעשה אדפטציה. עכשיו, אם יש לך אדפטציה לגובה, וירדת כרגע בסביבה יותר קלה, אז יהיה לך על הכיפק. טוב? סתכלו פה דוגמה. זה חולה שמגיע לטיפול בתא לחץ. מה שאתם רואים פה זה אנחנו שמים לו שתי אלקטרודות. אנחנו שמים לו אלקטרודה אחת על החזה, ושמים אלקטרודה אחת בסביבה של הפצע. ואלה טיפולים בתא לחץ, וזה הרמת חמצון. אתם יכולים לראות שהפצע, כמו שאמרנו קודם, הוא היפוקסי, זה באוויר חדר, לא בתוך התא. באוויר חדר. יכולים לראות, לעומת זאת בבית חזה, החמצון הוא תקין, הוא גבוה. ואז הוא מקבל טיפולים בתא לחץ, ושימו להם מה קורה. סדר גודל של 20 טיפולים אחרי, החמצון ברקמה הוא תקין. פה אנחנו כבר יכולים לעצור טיפול, אנחנו לא צריכים להמשיך. אנחנו לא צריכים לטפל. כמה זמן מתאה תהלך את זה נבדל? בודקים את זה כמה שעות אחרי שהוא יוצא מהתא. זאת אומרת, זה לא כמה שעות, זה 24 שעות, כי אנחנו בודקים בפעם הבאה שהוא בא לפני שהוא נכנס. כמה זמן זה תופס. כן, וזה נשאר. מה קרה פה? אנגיוגנזיס. זאת אומרת, פה הגוף פתר את הבעיה, הוא יצר כבר את כלי דם החדשים, פה אנחנו יכולים לעצור את הטיפול. גם אם פצע לא סגור, זה יירפא כבר לבד. אוקיי? הרבה פעמים אנשים בחרדות, הם באים אלינו לטיפול, אנחנו מטפלים בהם, ואז אנחנו עוצרים לפני שנסגר הפצע. לצערי הם מגיעים הרבה מאוד זמן אחרי שהם התבחבשו, אז אומרים, רגע, רגע, אל תפסיק לי את הטיפול, אני אקבל עוד התנאי, עוד זה, עוד זה, עוד זה. אז לא, פה אנחנו עוצרים. לא ממשיכים, אנחנו מסבירים לו שהוא כבר יירפא מפה, כבר לא צריך אותנו יותר, אוקיי? ופה זה המשך טיפול רגיל, זה ברור? בעצם יצרנו לידן חדשים שמובילים לו. כן, אבל לא הצבעת, והיא מצביעה שם יפה. אני רוצה להבין, כשאתה מטפל לפצע סקרטי בסוג הזה של תא לחץ, אתה מבטל כל טיפול אחר בתרופות, משחות? חד משמעית לא, אוקיי? חד משמעית לא. הטיפול בפצע הוא עדיין אותו טיפול. אתה צריך לדאוג שהתזונה של הבן אדם תהיה בסדר, כי אחרת יחסף המרכיבים. זאת אומרת, אתה דואג לסביבה יותר בעלת יכולת לריפוי. אתה, בדיוק, אתה מוסיף דבר שחסר כרגע שהוא קריטי לתהליך הריפוי. אבל אם התזונה לא תהיה טובה, אם יהיה זיהום במקום, אוקיי? הפצע יסבול מהדבר הזה. אז זה דבר משלים נוסף. שניתן לחלק מהפצעים שמתאימים לזה. זאת אומרת, אם לבן אדם לדוגמה יש פצע לחץ, אז תוריד את הלחץ, ולא צריך טיפול בתא לחץ. כן? כן. זה מעודד תפקת שלי, כמובן, כחוש שתיים סרטנים? לא, אני תכף אגע בזה. תכף אני אגע בזה, אוקיי? זה אחד מהאשליות שתכף אני אוריד. תסתכלו, הטיפול, וזה לשאלה פה, האם ניתן, נעלה קצת
מה אנחנו עושים? אנחנו נותנים היום טיפול פעם ביום. שלו איך פעם ביום? הרי אתה צריך לתת את החמצן כל הזמן כדי שיהיה ריפוי של הפצע. התשובה היא לא. אוקיי? אנחנו צריכים לתת חמצן, אבל אנחנו צריכים גם היפוקסיה. למה? זוכרים את הפעילות הגופנית, אנחנו צריכים את הטריגר. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים שהגוף ייצר כלי דם חדשים, אם לא תהיה מצוקה באזור, הוא לא ייצר. אנחנו צריכים את המצוקה, ואז לתת את האנרגיה כדי שהדבר יקרה. עכשיו, למה פעם ביום? זה בן אדם שאנחנו לוקחים אותו לתוך התא ובודקים לו את החמצון. אנחנו יכולים לבדוק בדם, אנחנו יכולים לבדוק גם בשריר וברקמה. אם אנחנו מסתכלים על הדם, בן אדם נכנס לתא, עולה לו החמצן בדם, הוא יוצא מהתא, החמצן יורד בצורה חדה. אבל לא מעניין אותנו מה שקורה בדם, מעניין אותנו מה שקורה ברקמה. וברקמה זה נמשך עוד זמן. הרבה זמן אחרי. יכול להימשך 6-8 שעות אחרי ברקמה, אם זה רקמה פגועה. ואז למעשה אנחנו מקבלים כיסוי של 10 שעות, שבה יש אנרגיה ברקמה לזה. אנחנו עושים את ההיפוקסיה בשאר הזמן, הגוף אומר, הצילו, הצילו, שובר לך להשקיע אנרגיה, תבנה פה דברים, ואז אנחנו נותנים לו אנרגיה. זה התהליך. הדבר הזה טוב, הוא טוב לא רק לפצעים של סכרת, גם פצעים שיש איסכמיה מסיבה אחרת, זה דוגמה לעבודה שלנו בווסקוליטיס, אוקיי? אותו דבר, יש שם דלקת אומנה, אבל בשורה התחתונה, הפצע הוא איסכמי, אוקיי? יש דלקת בכלי אדם, הפצע אבל לא קיבל חמצן. אלה חולים שהתבחבשו מעל לחצי שנה, עם כל מיני תרופות ציטוטוקסיות, אימונוסופרסיות, והפצע לא נרפא. ואז אנחנו לוקחים אותם לטיפול בתא לחץ ואפשר לראות. פה לדוגמה אנחנו עוצרים טיפול, אנחנו לא ממשיכים. למה? יש רקמת גרנולציה מלאה ואין היפוקסיה יותר. אז אין מה להמשיך. מה זה? פצעי לחץ. פצעי לחץ, תורידי את הלחץ. אם אין מרכיב של היפוקסיה, אז לא צריך תא לחץ. עוד פעם, התא לחץ זה כשיש היפוקסיה. אנחנו מקשיר הרבה מטופלים שיש להם פצעי לחץ חמורים, לוקח להם המון המון זמן להראות איך שריפוי. אז התשובה היא לשאלה שלך, כן, זה יעיץ את הריפוי, אבל אנחנו לא מטפלים במקרים האלה, כי מבחינת מערכת הבריאות יש משאבים מוגבלים. אז אם ייקח לו עוד שבועיים, הם אומרים, זה לא מספיק חשוב כדי שאנחנו נשקיע בו את המאמץ, אוקיי? אז מבחינת הסל, זה בסל. אם יש היפוקסיה, זה בסל. אם אין היפוקסיה, זה לא בסל. זה מיועץ, אבל זה לא בסל. כן. הגוף הרי בונה, אנסטמוזות, וכלי דם חדשים כשמוצרים. כן. אבל אני בעצם חשפתי לו חמצן. למה הוא מרגיש שהוא צריך, הוא מקבל את החמצן? עוד פעם אני אסביר את זה. אמרו לי, טוב, יש לי מישהו שאני מאוד מעריך אותו, הוא אמר לי כזה דבר, אין תלמיד רע, יש מורה חרא. כן? אז עוד פעם אני אדגיש את זה. בגלל זה אנחנו נותנים טיפול אחד ביום, ולא שניים. שאנחנו יכולים לתת שניים. כי אנחנו רוצים ליצור פרק זמן שיהיה היפוקסיה. בסדר? זה בדיוק הדבר. ‫הוא בדרך כלל במקרים האלה ‫שאנחנו מדברים עליו הוא שעתיים. ‫זה מבחינת סל השירותים, ‫תכף אני אגיע לך. ‫מבחינת סל השירותים, ‫מה מוגדר ומה לא מוגדר. ‫אוקיי, מה נמצא בסל השירותים ‫ולמה מה לא נמצא בסל השירותים. ‫קודם כל אני רוצה שתשימו לב ‫למשהו שדיברנו עליו כבר. ‫טיפול בתא לחץ זה טיפול ‫שכולל מתן 100% חמצן למטופל, ‫בתוך תא טיפולי בו הלחץ מגיע ‫לפחות לאחד אטמוספרות. ‫מה זה אומר? ‫בדיוק מה שכתוב פה, ‫נשימה של 100% חמצן ‫בלחץ אטמוספרה אחת, ‫או חשיפה של איברים של הגוף ‫ל-100% חמצן, ‫אינו מהווה טיפול בחמצן בלחץ. ‫זה ברור? זה מה שדיברנו קודם. ‫הסקיות האלה ששמים על הרגליים, ‫זה לא חמצן. ‫זה חמצן, אבל זה לא חמצן היפרברי. ‫זה לא מה שאנחנו מדברים עליו, ‫זה לא עובר בדיפוזיה. עכשיו, לא סתם כתבו את זה, כי יש כאלה שעושים את זה. מבחינת ההנחיות, מה בסל? אז יש הרבה מאוד מקרים אקוטיים, שהחלק שאולי יעניין אתכם מבין הפגיעות האקוטיות יותר, זה הקראש אינג'ורי. זאת אומרת, הרבה פעמים כשיש קראש על מקום, אז במקום הזה שנמאח, יש פגיעה בכלי דם, יש גם בצקת ודלקת. ברגע שיש בצקת, יש עלייה בלחץ המקומי. ‫אז המפל דיפוזיה נפגע. ‫אז הרקמה תכלס סובלת מהיפוקסיה, ‫ואז פה זה חלק מהאינדיקציות ‫במידה ומעריכים שכתוצאה מהטרש ‫יש פרפוזיה ירידה לרקמה, ‫זה כן לטפל בתא לחץ. ‫זה במקרים האקוטיים. ‫שאר המקרים האקוטיים ‫הם פחות רלוונטיים. ‫הרי לא CO, ההיגיון פה הוא ברור, כן? ‫יש פחות חמצן ‫כי יש יותר CO שתופס את ההמוגלובין.
הדבר שיעניין אתכם יותר, ונרחיב על, דיברנו על פצעים כשריפוי, הנזקי קרינה, תכף אני אדבר איתכם, זה בסל השירותים, אוקיי? נזקי קרינה ולא משנה איפה. אם זה עצם, אם זה רקמה רכה, היה איזה בחור צ'ק אחד מהצפון, לפני 4 שנים, נזקי קרינה למוח, אז קופת חולים אמרה שהמוח זה לא רקמה רכה. כן, לא משנה, הוא קיבל טיפול והם שרו את זה בסוף, הוא היה חולק משפט, אבל לפעמים זה מדהים אותי לאן זה מגיע. אז המוח זה רקמה רכה ונזקי קרינה, מה שכתוב פה זה נזקי קרינה מאוחרים לרקמה רכה ועצם. אוקיי, אז בגדול זה מכסה את הכל. עוד דבר, שאלתם לגבי, את שאלת לגבי פצע לחץ, כן. AVN זה לא נחשב בסל השירותים היום, אוקיי? לא נחשב בסל השירותים, אבל תכף אני אגיד כמה מילים על AVN, כי ביקשו ממני את הדבר על AVN, אוקיי? אז תכף אני אזכיר כמה מילים על AVN, אוקיי? עכשיו, כשאנחנו מסתכלים, זה גם כן לא בסל השירותים, זה חבר'ה ספורטאים. זאת אומרת, כשדיברנו על פצע לחץ, האם כדאי או לא כדאי, כי זה יעיץ ריפוי, אז נכון, זה יעיץ ריפוי. אבל בחבר'ה כאלה ששוכבים, אז לא אכפת בגדול שישכבו עוד שבועיים. כמובן שאם זה אתה, אתה מאוד רוצה להירפא מהר. אבל איפה הזמן הוא קריטי? אצל חבר'ה כאלה שהם ספורטאים, אתם יודעים מי זה? כן, אתם יודעים עוד מי זה? זה הבן אדם שמרוויח הכי הרבה בעולם לדקת עבודה. אוקיי? לכן הריפוי אצלו מאוד חשוב, ואז כשהוא נפצע, כל פעם שיש פציעה קלה, זה מה שהוא אומר, אוקיי? אז הם נכנסים לתא לחץ. הם נכנסים לתא לחץ כדי להאיץ את הריפוי. קבוצות פוטבול אמריקאיות, שהזמן של החבר'ה שם מאוד חשוב, יש להם תאי לחץ ניידים שהם לוקחים איתם. זאת אומרת, הם יוצאים ממשחק, פציעות, הם נכנסים לתא לחץ, כדי שהחלק הזה יואץ מהר. זאת היא הסייפת שלנו, חתואל. אוקיי? היא גם כן נפצעה לפני האולימפיאדה, אתם זוכרים, אני שם אותה כי המקרה שלה היה בעיתונות, אבל הרבה פעמים יש לנו פה בסוף שנה קבוצות כדורגל, השוער של זה מגיע, השחקן החלוץ של זה וכל מיני כאלה. אז הרבה חבר'ה שיש להם פציעות ספורטיביות שהם רוצים להירפא מהר, אז הם באים, אבל זה לא בסל השירותים, אוקיי? אתה מדבר גם לפעמים שהם לא על האור, פגיעות אורתופדיות לצורך העניין? חתואל היה לה פגיעה אורתופדית, אני לא ארחיב מעבר מה היה לה, אבל מדובר פה במקרים האלה רק על מקרים אורתופדיים. קרעים בשריר, דברים כאלה, כן, הם נכנסים לזה, שברים הם נכנסים, זה יירפא בכל מקרה. רק זה מאיץ להם את הריפוי, והם עושים את זה כאילו, it's when Rooney, שנפצע, איך אתם חושבים הוא חזר כל כך מהר, היה אצל חבר שלי באנגליה, נכנס שם על התא, ואז הקצב ריפוי שלהם הוא הרבה יותר מהיר. אחרת איטליה יש להם, יש הרבה... זה נהיה מאוד נפוץ, ונפוץ לא רק בקרב בני אדם, אוקיי? החבר'ה האלה, כל יום שהוא מושבת, יש לזה הרבה משמעות, הם שווים הרבה מאוד כסף בסוסים האלה, הם הרבה פעמים שווים יותר ממה שאנחנו מתארים לעצמנו, ומייחסים חשיבות גדולה לכל הריפוי שלהם. חלק נותנים להם פרופילקטיק, זאת אומרת, לכם מרוצקה שאחרי זה, יודעים שיש קצת קרעים, מכניסים אותם כדי לתחזק אותם יותר טוב, ומשקיעים המון מחשבה בהם. ואיך לתחזק אותם טוב, כן. מטופלי COPD. COPD זה תלוי, זה לא מטפל ב-COPD. אוקיי, טיפול בתא לחץ לא מטפל ב-COPD. אם יש אמפיזמה, אנחנו לא מכניסים לתא לחץ. כי אנחנו מעלים לחץ ריאתי ואנחנו עלולים לקרוע, לכן כולם עושים צילום כזה. כרוניק ברונכיטיס אפשר לטפל, אבל הטיפול הוא לא בברונכיטיס. זאת אומרת, אם יש לו פצע, נגיד, שלא נרפא ואנחנו רוצים לטפל, אז נטפל, אבל לא מטפלים במחלה הריאתית, אוקיי? כן. עוזר השברים שלא מתחים? התשובה היא כן. האם עשו על זה מחקר? התשובה היא לא, אוקיי? יש הרבה דברים פתוחים בתא לחץ שפשוט לא עשו מחקר מסיבות מאוד פשוטות. תאי הלחץ בעולם מתחלקים לשניים, או שייכים לחיל הים, לנייבי האמריקאי, או שהם בדרך כלל בגופים פרטיים. אז עושים פחות מחקר. אנחנו עושים כמה שאנחנו יכולים, אבל אנחנו מוגבלים. זה מאיץ ריפוי של שברים, וגם החבר'ה האלה שראיתם קודם, כשנשבר להם משהו, הם נכנסים לטיפול כדי שזה יואץ. אבל זה לא בסל ולא נעשה על זה מחקר. תא לחץ הוא כל כך יקר, כאילו יותר משתלם לא לטפל בשברים ולהשאיר אותם באשפוז ובכל מיני דברים. אני לא רוצה להיכנס לשיקולים האלה כרגע, בואו נעשה הרצאה פיזיולוגית, זה שיקולים אחרים. בואו נעשה את החלק הזה של להבין. עכשיו, דיברתם על פציעות ועל AVN.
אז אני אגיד כמה מילים על AVN, אני אדבר על קרינה, כי יש איזושהי, תמיד זה עולים פה שאלות, ויש הרבה דברים שלא יודעים. מבחינת עצם, אני אדבר לכם קצת על ביפוספנטים, ואז נדבר קצת על המוח, שפה אני יכול לדבר הרבה, אז תעצרו אותי מתי שאתם רוצים. אני יכול לדבר הרבה, אבל זה אני אוהב במיוחד. AVN, AVN קלאסי, אנחנו מדברים על צוואר הירך, אבל AVN זה לא רק בצוואר הירך. מי שירצה פה לפניי, אנחנו עושים כרגע עבודה משותפת על סונג של הברך. זאת אומרת, יכול להיות גם AVN של הברך, כנראה שיש הרבה ואנחנו מפספסים הרבה. אנחנו נבדוק עכשיו בעבודה מסודרת, נראה אם זה עוזר, כמה זה עוזר ולמי זה עוזר בברך. יש סקפוי, דיברתי איתי קודם על שברים שיכולים להיות. קפטן נבחרת ישראל בכדוריד. היה לו שבר בסקפויד, שהוא גרר אותו סדר גודל של חצי שנה בלי שזה נרפא. ואז הוא בא לטיפול בתלחץ ואז זה נרפא והוא חזר שחק. אוקיי? אז יש מקומות שהריפוי של הפצע, של השבר, הוא בעייתי. ואם מבינים את הפיזיולוגיה, אז אפשר להוסיף את זה. אוקיי? לגבי הברך. הברך, יש פה... חבר'ה שמבינים, אני הרבה יותר בריקאים ועצמות, ההיגיון פה הוא גם פשוט. האזור הזה הוא אזור בעייתי מבחינת הספקת הדם, ולכן יש לנו הרבה מאוד בעיות באזור הזה. ואם יש לנו בעיה, יכולת ריפוי גם באזור הזה היא יותר נמוכה. טריוויאלי, אין חמוצן. רמת הטריוויה, דברים פשוטים, לא מסובכים. ואז אנחנו צריכים אבל להפריד בין שני דברים. שלוש דברים אנחנו צריכים להפריד. אוקיי, אז אני אגיד שני דברים ואת עושים לי את השלישי. שני הדברים או שני השלבים שאנחנו צריכים להפריד ביניהם מבחינתי, זה האם יש לנו כבר פגיעה מכנית, שאז אנחנו משחקים בכוחות שאני לא מתעסק בהם, של מכניקה, שאתה לחץ לא ישנה מכניקה, או האם אנחנו מדברים על שלב שעדיין אין לנו פגיעה מכנית, אלא רק יש לנו היפוקסיה של הרקמה שמסכנת את המפרק. אם לא נטפל בה, אז המפרק יקרוס. מה הדבר השלישי? אחר כך? טוב. אוקיי. התא לחץ, ההיגיון אומר שהוא יהיה יעיל לפני שיש לנו קריסה של המפרק, ולא אחרי זה, כי אנחנו לא משנה את האנטומיה. זאת עבודה, זה ריכוז של 4,200 מקרים של חולים עם AVN, שעברו התערבויות שונות. מי שעשה את העבודה הזאת עשה עבודה יפה מבחינת הריכוז שלהם. ורואים פה יעילות של טיפולים שונים. אפשר לראות איפה זה התא לחץ. אפשר לראות שהטיפול בתא לחץ הוא, מבחינת יכולת הצלחה, הוא יחסית מאוד גבוה ביחס לאופציות האחרות. זה ככה מידע כללי שאספו אותו מהרבה מחקרים. ויש עבודה אפילו שנעשתה בארץ, בחיפה. יש תא לחץ בחיפה, דומה מאוד לתא לחץ שלנו. מה שעשו זה לקחו חולים AVN, טיפלו בהם, וראו גם כן שהטיפול יעיל יחסית לצפוי. מבחינת אם אני מסכם את הכל, מבחינת ההמלצה שלנו כחברה לרפואה היפרברית, ההמלצה שלנו היא שיש מקום לטיפול בשלבים 0-2, זאת אומרת לפני שיש לנו קריסה של המפרק. אז יש מקום לטיפול ואז הטיפול בתא לחץ יכול לעזור. ההמלצה שלנו זה לעשות סדרה של טיפולים, בדרך כלל סדרה של 40 טיפולים, כי אנחנו מדברים על תהליך ריפוי של רקמה, זה לא הוקוס פוקוס, זה לא ניתוח שהוצאנו מפרק, הכנסנו חדש. אנחנו רוצים שיהיה פה תהליך של... תהליך ריפוי, ותהליכי ריפוי לוקחים זמן. ואז אחרי זה אנחנו עושים MRI חוזר, ורואים אם יש צורך בעוד טיפולים, או שזה מספיק ואפשר לעצור. להגיד לכם שאין חריגות, לפעמים יש חריגות. הרבה פעמים באים נשים צעירות עם לופוס שקיבלו סטרואידים, יש להם AVN, אומרים בוא תן לי לטפל בחולה כי אני רוצה להרוויח עוד כמה שנים לפני החלפת המפרק. אוקיי, אז זה מקרים לגופם, אבל ההמלצה היא בדיוק מה שאמרנו, בדיוק מה שאמרנו כאן. כן. יש הגבלה של גיל מבחינת טיפול, למשל בעיות כמו AVN לילדים או מחלפי... אין בעיה של גיל. אין בעיה של גיל. למי מאשרים את זה בעצם? תראו, הטיפול לא בסל השירותים באינדיקציה הזאת. ב-AVN זה לא בסל השירותים. ראיתם את ההדוויות שבסל השירותים? אנחנו יכולים לכתוב מכתב, להפנות את זה לקופה, להסביר את ההיגיון, אבל זה עדיין לא בסל השירותים. מי מפנה לתא לחץ? רופא משפחה? מי שרוצה. אבל מי מפנה השירות? תראה, יש, אני אגיד לך, אני אעשה לך סדר קצת בזה. יש בעיה, כמו שאמרת, מה הבעיה?
אנחנו דיברנו הרבה שצריך היפוקסיה של הפצע בשביל טיפול. רק מה? אין את המכשיר שבודק לך את החמצון ברקמה בקופת חולים, שזה לא נתפס מבחינתי. זאת אומרת, מקום שמטפל בפצע, אם הוא לא יודע לבדוק את החמצון באזור של הפצע, אני לא יודע איך טפלים. אז זה כבר זעקתי על זה למשרד הבריאות יותר מפעם אחת, צריך חייב כל מכון שמטפל בפצע, תבדוק חמצון, כי אתה רוצה לדעת אם אתה עובד. אם החמצון תקין, אז מצוין, אבל אם יש לך היפוקסיה, אתה עובד על ריק. דופק זה לא מדע טוב. אוקיי? אתה צריך לדעת כמה חמצן יש ברקמה. אז פה אנחנו עוזרים. זאת אומרת, מה זה עוזרים? כל אחד שרוצה, כולל אתם. זאת אומרת, אם יש לכם מישהו שיש לו פצע שלא נרפא, והמהלך של הפצע הוא לא טוב, ועשיתם לו בירור ראשוני של דופלר של הרגליים, אתם רואים שהזרימה בדופלר, אין שם חסימה קריטית, זאת אומרת, הוא לא מועמד לניתוח. מה שאתם יכולים זה פשוט להרים טלפון לתא לחץ, או הוא יכול להרים טלפון לתא לחץ, תכתבו לו כמה מילים, אתם, לא משנה מי. תגידו, אנחנו רוצים לבדוק את החמצון של הרקמה. ואז אנחנו נזמין אותו לבדוק את החמצון של הרקמה. הבדיקה הזאת היא לא ארוכה. לא צריך הפניה, לא צריך כלום. נשקיב אותו, נבדוק לו את החמצון של הרקמה, נראה. אם אין היפוקסיה, מצוין, הוא חוזר אליכם. אם יש היפוקסיה, אז כבר נראה מה לעשות עליו. אוקיי? אתה מקבל תשובה, אתה יודע, אם יש לו היפוקסיה או אין לו היפוקסיה. פה תעקוף את הבירוקרטיה. בסדר? פה אנחנו מוכנים לתת את זה, אנחנו גם נותנים את זה לכל מי שמבקש. את הבסיס, לבדוק את החמצן. כן. למעט כאן, חיפה ואלץ, יש עוד דרך לחצה? לא. יש פה? כן. כן, נגיד, אם מישהו רוצה טיפול ספורטאי שרוצה להירפא מהר, אצלנו. תאים פרטים? לא. אין. כן. אני רוצה להגיד איזו מילה. למעשה, מה שאתם רואים פה, מה שדוקטור אפרתי עשה כאן, אולי בעולם, איזו מהפכה והבנה של תא לחץ והטיפול ההיפרברי. כי הוא בא עם הוכחות, ועד עכשיו לא היו הוכחות. וכשהיה בן אדם בא עם AVN והיה מבקש תא לחץ, חברות הביטוח לא היו מאשרות לו. וכשהיו מצטטים את העבודה של דני רייס מחיפה, אמרו לו, אתה עשית את זה בשלב הראשון של ה-AVN, ויכול להיות שזה היה מסתדר ככה. למעשה, מה שאתם רואים פה ומה שקורה באסף הרופא, זה פריצת דרך לא רק ברמה ארצית, אלא ברמה עולמית, ואני רק מאחל המשך הצלחה. תודה רבה. אז זה בחלק הזה של ה-AVN, אז הזכרתי בכמה מילים. החלק הזה של ה-AVN יחסית חלש, אבל אני מקווה שנחזק אותו עם אסון ועם דברים נוספים, אני מקווה שנחזק אותו. הדבר שהזכרתם, וזה דבר שחשוב להזכיר אותו וטוב שהעליתם אותו, זה נזקי קרינה. למה הדבר הזה הוא חשוב? כי אנחנו רואים יותר ויותר חבר'ה עם נזקי קרינה מאוחרים, כי הטיפול שלנו היום האונקולוגי משתפר, ואז אנשים, אם פתרנו את הבעיה של הגידול, בסופו של דבר נשארים עם סיבוכים שאנחנו יצרנו את הטיפול. וקרינה היא לא מספיק סלקטיבית. לא משנה כמה שהשתפרנו, עדיין כשאנחנו יורים, אנחנו יורים על האזור של הגידול, אנחנו לא פוגעים רק בגידול. ומה שנפגע, נפגעת גם הסביבה. ונפגעת גם הסביבה, ונפגעת לי, לא לי, נפגעת לחולה, נפגעת המערכת התומכת הסביבתית, שהיא כוללת תאי אנדותל של כלי דם, כוללת פיברובלסטים, כוללת המשתית, וכשהיא נפגעת, לא משנה את כל המנגנונים האלה, אפשר לחבר לדבר אחד, שבסופו של דבר מה שיש לנו ברקמה זה היפוקסיה. ואם יש היפוקסיה, אז היכולת ריפוי שלנו נפגעת. עכשיו, טעות מאוד מאוד נפוצה, וזו דוגמה, תסתכלו פה. אתם רואים פה עין שקיבלה קרינה לאזור הזה בגלל גליובלסטומה. למה עין זה איבר יפה? כי בעין אפשר לראות כלי דם. זה האיבר היחיד בגוף שאנחנו מסתכלים ורואים כלי דם. מקווה שיצא לכם פעם להסתכל על עין, כי אפשר לראות כלי דם, אפשר לראות את הכדורית האדומה בתוך הכלי דם מטיילת, שזה מדהים לראות את זה. אז אתה מבין למה אתה מתעסק היום. יש היום מכשור מדהים. שאפשר להסתכל בו בעין, וזה אקוטי, אבל תסתכלו מה קורה בשלב הכרוני אחרי קרינה. יש היפוקסיה, אין חמצן באזור הזה. וברגע שאתה רואה את זה, אתה מבין, מה אתה מבין? אתה מבין שיהיה לי בעיה להירפא כרגע. מה הרבה פעמים אנשים חושבים בטעות?
אנשים חושבים הרבה פעמים, זה דוגמה, דרך אגב, תסתכלו פה. אתם רואים פה פץ, זה קרינה, קרינה לאגן. מאוד נפוץ היום נזקי קרינה במעי, באזור של הרקטום. למה? חלק מהפרוטוקול הטיפולי זה קרינה. ואז מקרינים את האזור, נותנים כימותרפיה, ואז יש פצעים. החבר'ה האלה מסתובבים ככה שנים. אני לא סתם אומר שנים, שנים וחודשים. והם מסתובבים ככה עם פצע, עם פצעים שהם לא נרפים, זה כאבי בטן, זה שלשולים, זה כאבים תמידיים, זה היום ונורא הדבר הזה. ואז החבר'ה האלה מקבלים טיפול בתא לחץ, אתם רואים איך הרקמה נרפית. מאוד טריוויאלי, מה עשינו? לא הרבה, רק הבאנו חמצן כדי שהתהליכי ליפוי יקרו. זה הכל. עכשיו, טעות מאוד נפוצה, והסיבה שבגללה אנשים מסתובבים ככה שנים, זה מכיוון שיש טענה, רגע, אם אני נותן חמצן, עכשיו הגידול יגדל יותר, נכון? למה? יש לו חמצן. אז זה חוסר הבנה בסיסי של הפיזיולוגיה של סרטן. Okay? זה לא קורה. הפוך. תאי סרטן ותאים רגילים תמיד מתמודדים על אותה אנרגיה, אותה סביבה. אם התאי סרטן הם יותר חזקים, אז הם באים על חשבון התאים הרגילים, ואם לא, אז לא. תאי סרטן הם טובים יותר בסביבה אנאירובית. יש להם מטאבוליזם אנאירובי. ולכן, כשאנחנו מוסיפים חמצן, אנחנו לא גורמים לגדילה של הגידול. נהפוך הוא. היכולת שלו לפרוח ברקמה יורדת. אז טיפול בתא לחץ הוא לא טיפול נגד סרטן היום. יכול להיות שבהמשך יעשו מחקרים ויראו שזה כן עוזר. אבל זה לא טיפול נגד סרטן. אם אתה לוקח במעבדה תאי סרטן, אתה חושף אותם לחמצן בלחץ גבוה, הם מתים. Okay? אבל זה לא טיפול נגד סרטן, שכחו מזה. אבל הטיפול בתא לחץ חד משמעית לא גורם לגדילה של הגידול. בסדר? אז אין שום קשר, זה טעות מאוד נפוצה, לא רק אצלכם, אצל רופאים בכלל, צריך להעיף את זה. חבל, אנשים מסתובבים עם הנזקים האלה המון זמן, וזה בסל השירותים. פשוט חבל. אוקיי? למה גם טיפול נגד סרטן? כי לא בדקו אותו? כי לא בדקו. זאת הסיבה. כן? זה חלק מהדברים שצריך לעשות, אבל כל התהליך הזה עם רפואה היפרברית מבחינת מחקר הוא בעייתי כי אין פה פטנט. אז אם אתה רוצה לעשות משהו גדול, אז יש קצת בעיה. כן? האיחוד האירופי, היינו אמורים השנה לעשות משהו בכל אירופה של טיפול בתא לחץ עם גליובלסטומה, עשו גידול של המוח, שילוב עם דברים אחרים. החליטו השנה שהגרנט לא מספיק חשוב, אנחנו 8 מדינות באירופה שאנחנו מוליכים לזה, החליטו לא לממן את זה השנה. זה חבל, כי באמת צריך לבדוק את זה. אז זה לא טיפול נגד סרטן, שיהיה ברור, אבל זה לא גורם לגדילה של הסרטן. עכשיו, הטיפול הזה הוא בסל השירותים, ופה יש לא מעט מחקרים כבר שהראו את היעילות וזה, אז אין בעיה, זה גם את היעילות וגם את הבטיחות. אז פה חבל פשוט על האנשים, כי זה פשוט בורות. הרבה אנשים לא יודעים את מה שאתם יודעים כרגע, שהטיפול בתא לחץ הוא טיפול חמצן, לא מבינים מה זה, זה נראה כמו איזה סיינס פיקשן, אוקיי? אז אין בעיה, וזה חבל שאנשים סובלים. אז כל אם זה כזה יעיל, למה הוא לא כל כך נפוץ? בסדר, שמעתם מה הוא אמר, זה דבר, הגישה לטיפול, ההיסטוריה של התא לחץ, אבל אני לא אכנס אתכם עכשיו מאיפה זה נבע, זה בא מצלולות ודברים אחרים לגמרי, היישומים כרגע לזה הם אחרים לגמרי, אבל זה העובדה, זה מה שיש כרגע. דיברת על העניין הטוקסי, מה בעצם קורה כשיש יותר מדי חמצן? מה זה עושה? כשיש יותר מדי חמצן יכולות להיות בקיצוניות של זה, יכול להיות היפרמטאבוליזם ברקמות בגוף, שהרקמה הכי רגישה לזה זה המוח. זאת אומרת, אם אתה לוקח לדוגמה, נגיד חבר'ה מהשייטת, שהם צוללים עם מערכות סגורות של חמצן, זאת אומרת, הם נושמים 100% חמצן, למה? כדי שלא יהיה בועיות למעלה. אוקיי, אז אתה במערכת סגורה, ואז כדי להחזיק את עצמך לאורך זמן, אתה נושם 100% חמצן. אז אתה רוצה לעשות פרופיל צלילה. אתה רוצה עכשיו צלילה של 4 שעות, משהו כזה, כדי להגיע ליעד. כל דבר כזה דורש חתימה של רופא, שאומר שמבחינה פיזיולוגית זה אפשרי. כי אם אתה תעשה יותר מדי אקסיטציה של המוח, הם נכנסים 100% חמצן ולצלילה, זאת אומרת, נכנסים ללחץ. היפר אקסיטציה של המוח בצורה הקיצונית יכולה להוביל לפרקוס. אבל יש טבלאות מסודרות שאנחנו יודעים מתי זה יכול או אמור לקרות. כשאנחנו מטפלים אבל, אנחנו לא
מגיעים אפילו לגבולות גזרה האלה. זאת אומרת, הסיכוי לפרקוס בתא לחץ, בפרופילים הטיפוליים שאנחנו נותנים היום, זה בין 1-11,000 ל-1-24,000. זה קיים, אבל הסיכוי הוא יחסית נמוך. אז זה הטוקסיות הקיצונית.